כנסת. בא אזרח אחד שוחר ריב מקיסריה. הפך קדרה בסמוך למבוא, והתחיל מקריב עליה ציפורים. מחזה זה עורר זעמם של היהודים ללא נשוא, כי ראו בזה עלבון לדתם, וכן חילול המקום. בני הכנסת המתונים והשלווים היו סבורים כי יש לחפש מחסה אצל אנשי הרשות, אבל בעלי המחלוקת והצעירים המשולהבים מתח ליבם אלי קרב. אבל שוחרי המהומות שבין אנשי קיסריה כבר היו במצב אחר, שכן שלחו לפי התוכנית מוכנה מראש את האיש ההוא להקריב את קורבן הלגלוג. יש לנו פה תיאור דרמטי שקראתי רק חלק קטן ממנו, שמספר לנו יוספוס על אירועים שקורים פה בשנת 66 לספירה בשבת אחת ספציפית. אנחנו נמצאים במקום שידוע כבית הכנסת של קיסריה, ובכינוי אחר, כפי שמופיע בתלמוד בכמה וכמה מקומות, נמצא כינוי, ישנו כינוי שנקרא קנישתא דמרדותא. כלומר, בית הכנסת של המרד. איזה מרד? מה שקראנו עכשיו. לפי הסיפור הזה, בואו רגע שנייה נפתח רגע, נעשה זום אאוט. אנחנו נמצאים בקיסריה של תחת הנציב העוין פלורוס בשנות ה-60, ערב המרד הגדול, זעם יהודי מאוד גדול כלפיו מכל מיני סיבות. ובשנת 66 בית הכנסת, מסתבר שהיה אולי כאן, אולי בית הכנסת הזה ואולי לא, ישב בטריטוריה, בשטח שהיה בצביב, סמוד לשטח שהיה שייך לאחד הנוכרים. ומספר לנו יוספוס שהיהודים ביקשו בכל הון שרק אפשר לקנות את הקרקע הזאת שמסביב לבית הכנסת, אבל תוגוי לא הסכים. ולא רק שהוא לא הסכים, אלא אפילו באותה שבת, כפי שמתאר לנו כאן, ביציאה מהתפילה בשבת, היהודים רואים בנגד עיניהם קורבן, שאותו מקריב אותו גוי לעבודה זרה. הדבר הזה מעורר את חמתה, מתחילה מאומה גדולה, לא קראתי אותה פה, את כל המשך הסיפור, אבל בסיפור הזה מספר לנו יוספוס, שבאותה שבת רצחו הגויים ביותר מ-20 אלף מיהודי קיסריה. המספרים כמובן הם כנראה מוגזמים, 20 אלף שנרצחו בקיסריה בשבת אחת, מה אני אגיד לכם? אבל אנחנו יודעים שאצל יוספוס בדרך כלל הסיפור נכון, המספרים קצת מוגזמים, אולי קצת הרבה מוגזמים. היהודים ראו את הדבר הזה, מיד הוציאו ספר התורה מבית הכנסת, הם לא היו מוכנים להשאיר ספר תורה במקום שבו מקרבים לעבודה זרה, והלכו להתלונן אצל הנציב הרומי המחוזי שישב בנרבטה, לא רחוק מכאן, צפון השומרון. הגיעו לנרבטה, ובמקום לטפל בבקשה, אותו נציב רומי שם גם אותם בכלא, כי הם הוציאו רכוש רומי מתוך קיסריה. ספר התורה הזה הוא חלק מרכושה של העיר קיסריה, ואתם, קיצור, אתם מבינים שזה נגמר רע. חברים, האירוע הזה מסמל אצל יוסף בן מתתיהו את יריית הפתיחה של המרד הגדול. והמרד הגדול, אתם יודעים לאיפה הוא הוביל בסוף? לכיבוש ירושלים, ובסוף לחורבן בית המקדש. אולי אנחנו נמצאים במקום שבו הכל התחיל. אנחנו יודעים שבקיסריה יש לנו לפחות שני אתרים שבהם היו בתי כנסת. האחד כאן, וכאן כנראה היו שני בתי כנסת, ואתם יודעים אולי אפילו שלושה. זאת אומרת, בהנחה שאנחנו נמצאים במקום שבו היה בית הכנסת של המאה הראשונה, אז אולי יש גם שלושה, כי מעליו אנחנו יודעים שנוצרו, שהיו שני בתי כנסת מאוחרים יותר, האחד במאה השלישית והשני במאה החמישית. כן? אגב, בשניהם נמצאו לא מעט ממצאים שמראים שאנחנו בתוך בית כנסת, כן? מטמון גדול של מטבעות, עמוד עם חריטה של מנורה, שבעת קנים, עוד לוח אחד מאוד יפה בצורה של פנינה, שגם עליו יש חריטה מאוד יפה. ישנה כתובת שמופיעה לכם במקור 25, אחת משלוש כתובות שנמצאו בבית הכנסת הזה, ברליוס, ראש הכנסת, ופרנסה בן יוסטוס, עשה על חשבונו את עבודת הפסיפס של הטרקלין. כמובנה, הטרקלין של בית הכנסת, מה? הקבלן את משמורת תמונות. על זה אני אדבר עוד שנייה, כן? אבל, אגב, תראו רק לפי השמות. לא הספקתי לגעת בנתון שמופיע לכם גם בדף המקורות, שבקיסריה כמעט ולא ידעו לדבר עברית. דיברו יוונית, היו שמות יוונים, לא ידעו לכתוב בכתב אשורי. יש לכם פה, יש ויכוח מאוד מעניין בתלמוד, האם אדם יכול ללמד את בנו חוכמה יוונית? חלק מהחכמים, כמובן חוכמה יוונית, כמובן פילוסופיה, מתמטיקה, כן?
חלק גדול מה, או חלק מהחכמים מתנגדים, אבל אז מביאים את רבי אבאו שלימד את ביתו חוכמה יוונית. ואז באים לרבי אבאו ואומרים לו, בגלל שאתה מלמד את ביתך חוכמה יוונית, אז עכשיו אנחנו צריכים לקבל את זה שמותר ללמד חוכמה יוונית? אז בסדר, למדת את הבת שלך, עשית את הטעות שלך, מה אתה רוצה מאיתנו? ורבי אבאו אומר, לא, ככה אני באמת חושב, מותר ללמד חוכמה יוונית. חברים, בקיסריה דיברו יוונית, וזו הייתה השפה המדוברת. ואם זו השפה המדוברת, אין סיבה שלא ללמוד אותה, אין סיבה שגם לא אולי ללמוד את הלימודים, המדעים היוונים, אבל כמובן נמשיך להיות ללמוד תורה. אני רוצה להכניס עוד שני אלמנטים מעניינים שקשורים לכאן. האחד הוא הלוח הזה. תראו רגע, קודם כל, תראו, ישנה, ישנה מושג שנקרא כפדלת משמרות הכהונה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שהכהנים לאחר החורבן עזבו, לא, גם לפני החורבן, לא כולם גרו יד ירושלים, אבל לאחר החורבן עזבו כולם, לא יותר נכון, לאחר מרד בר כוכבא, עזבו כולם, מחוסר ברירה, את אזור יהודה ועברו לגליל. וכאן התיישבו למעשה 24 משמרות הכהונה במקומות שונים בגליל, ואת שמותיהם של 24 משמרות הכהונה אנחנו גם מכירים גם מספר דברי הימים, אם כי זה קצת השתנה מאז, וגם מכל מיני כתובות שנמצאו במקומות שונים בעולם לאורך השנים. אחת מהם למשל, ילוח הזה שנמצא בתימן, חפירות בית כנסת בתימן, במאה ה-19 נמצא לוח מאות שנים אחורה, שבו מצוינות 24 משמרות כהונה. לוח כזה נמצא גם כאן, בחפירות של בית הכנסת של קיסריה. אומנם לא נמצא ממנו הרבה, אתם רואים פה את כל רשימת הכפדלת, רק החלקים שמסומנים פה בעיגול, או ממוסגרים פה, אין מה שנמצא, אבל מהם אפשר להבין שהשברים הקטנים האלה כנראה היו פעם חלק מלוח אחד שמסמן לנו, שבו נכתבו רשימת הכפדלת משמרות הכהונה. אני רוצה לסיים את ההקצר הזה פה בדבר אחד. תראו, דיברנו על רבי אבאו, דיברנו על רבנן דה קיסרין, חכמי קיסריה. הרבה מאוד פסיקות הלכתיות יצאו אולי מבית המדרש שהיה פה. וישנו, למשל, פסק מאוד מרשים, אמירה הלכתית מאוד מעניינת, שאומר רבי אבאו בהקשר לראש השנה. איך צריך לתקוע? כתוב בתורה שצריך לתקוע בשופר, נכון? אבל איך תוקעים בשופר? מה זה התקיעה? איך היא נשמעת? אצל כל החכמים מדובר על תקיעה ותרועה. בא רבי אבאו ואומר, לא, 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 אנחנו בקיסריה נוהגים תקיעה, שברים, תרועה. לא רק תקיעה ותרועה, אלא תקיעה, שברים ותרועה. והגמרא שמדברת על ההלכה הזאת למעשה מבינה שמה שיש פה זה לקחת את כל המנהגים שהיו. היו מנהגים בגליל והיו מנהגים ביהודה, חלק תקעו תקיעה שברים, חלק תקעו תקיעה תרועה. רבי אבאו אמר, אצלנו בקיסריה עושים גם תקיעה, גם שברים, גם תרועה. וזו הלכה שהתקבלה אגב עד היום, נכון? כולנו עושים את התשרת, מכירים, מכירים, עושים גם וגם וגם, אבל התשרת הוא הלב העיקרי של התקיעות, תקיעה, שברים, תרועה, נכון? ופה לקח פרופסור מאיר בר אילן, שהוא אחד החוקרים בני עמנו של התלמוד, הוא אומר, תראו, נורא מעניין. אם אנחנו מסתכלים על הרבה מאוד הלכות או דיונים שבהם מוזכרים רבנן דה קיסרין, כמעט תמיד אתה רואה שרבנן דה קיסרין היו צריכים לבחור בין המנהגים של הגליליים לבין המנהגים ההלכתיים של אנשי יהודה. למה הם היו צריכים לבחור? מהסיבה הפשוטה שקיסריה לא שייכת לא לאלה ולא לאלה. קיסריה לא נמצאת בגליל, קיסריה לא ממש נמצאת ביהודה, קיסריה איזשהו מין אי, איזושהי קהילה יהודית גדולה שנמצאת באזור שרובו הגדול נוכרי. ואין פה מסורת אחת, אין פה מסורת גלילית ולא מסורת יהודית, אלא יש פה מסורת מקומית. המסורת המקומית הזאת היא מסורת משמעותית, גדולה. תלמידי חכמים גדולים חיים פה לאורך השנים, כמובן בראשם רבי אבאו, אבל גם רבי הושעיה ורבי יוסי בן חנינה ורבנים אחרים, ומבססים פה איזושהי מסורת מקומית שתצא מכאן ותשפיע לימים גם על יהודי טבריה. כי בשלב מסוים יהודי קיסריה נאלצים לעזוב במאה החמישית, במאה השישית, חלקם לפחות יגיעו לטבריה וישפיעו משם על המסורות על מסורות הלכתיות שנכתבו בטבריה. אז בואו נסכם, קיסריה, קהילה יהודית שקיימת פה און ואוף במרד הגדול, אולי עם הפסקה קטנה עד למרד בר כוכבא, במאה השלישית לספירה, במאה המשנה קצת פחות, אבל במאה השלישית לספירה רבי אבאו וחבריו רבנן דה קיסרין לתוך התקופה הביזנטית, בקטעים רבים מאוד מתקיימת פה קהילה יהודית גדולה בתוך העיר הרומית המשמעותית ביותר, בתוך העיר הפגנית, אחר כך העיר הנוצרית, קהילה שחיה בתוך
נקרא לזה דיסוננס לא פשוט בכלל אל מול תרבות אלילית, אל מול תרבות נוצרית, ומעבר לכל הדברים האלה צריכה להתמודד ולייצר לעצמה התמודדויות משלה, אם דרך השפה היוונית או לא היוונית, אם דרך התרבות, אם דרך הסובלנות כלפי מנהגים, כלפי התרבות החומרית והחומרנית של, של קיסריה. זו קהילה שמתמודדת באופן מיוחד עם כל האתגרים האלה כאן. לא הספקנו לגעת בשאלה ההלכתית המאוד מאוד מעניינת, האם קיסריה היא ארץ ישראל או לא, רבי היתיר את קיסריה, דיונים וסיפורים כאלה ואחרים שרבנן, שחכמים מזכירים אותם בהקשר הזה, אבל אנחנו מנסים, נעצור כאן. ואני אולי אגיד עוד משפט אחד, קיסריה תמיד הייתה משהו קצת אחר, כן? לא סתם התחלנו את הסיור, הכותרת של הסיור הזה, הייתה, נדמה לי, המקור שמופיע לכם, אני לא זוכר אם הכנסתי את זה או לא, אבל, אבל כמובן קיסריה וירושלים, אמר לך, אדם נבנו שניהם, אל תאמין, חרבו שניהם, אל תאמין, זו חרבה וזו נבנתה, תאמין. כי קיסריה תמיד הייתה האנטי-תזה של ירושלים. נסמיס. כן, כן, איך קראנו לזה? קראנו לזה... נמסיס של ירושלים. נמסיס של ירושלים. והדבר הזה אמרנו מעורר הרבה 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 מאוד דיונים מעניינים, קהילה ייחודית, קהילה מעניינת, ועד היום קיסריה היא סוג של נמסיס פה, להרבה מאוד מובנים בישראל, היא קצת קהילה בפני עצמה, מגרשי הגולף, המלונות המפוארים, האנשים העשירים שגרים פה, גם היום קצת נחשבים אולי קצת אאוטסיידרים לחברה הישראלית כולה, אבל יש פה אמירה גדולה שעומדת מאחורי, מתחת לכל האבנים היפות האלה. רוצה להגיד תודה רבה לצוות עמיתים לטיולים, לעמית, לכל המצלמים ולכל המחליטים והמסכמים, ותודה רבה לכולם. תודה רבה לאיתן עומר על סיור מאלף עם הרבה הרבה ידע. נוסיף לנו רק לאנשים שידעו, הצילום מגיע ליוטיוב. אופס, אני חושב שהכל שלי בסדר, לא? לא. אוקיי, אז תסמוך על זה. אז שוב, תודה לאיתן עומר על הסיור המקסים ועל אושר ידע.